יש הערה על מה שאמרנו, שאם יש שני שבעים אחד אחרי שני, שני שבעים אחד אחרי שני, השבע השני זה שבנע, יש בו תנועה, כמו בשיב תך, בשיב תך. תחת ש, תחת ב' יש שבע, תחת תב יש שבע, השבע השני תחת תב עם תנועה, בשיב תך. לא אומרים בשיב תך, בשיב תך. תמיד שבע אחרי שבע, שבע השני שבנע, יש בו תנועה. אבל כל זה רק אם שני שבעים האלה לא באו בסוף המילה. אבל אם באו בסוף המילה, שניהם באו בסוף המילה, שניהם שבע נע, אין לה שום תנועה. כמו נרד, נרד, איך קודם נרד? תחת רש יש שבע, דלת יש שבע, אז זה נרד. וכן גוסט, אוסט, תחת צין יש שבע, תחת תת יש שבע, אז שניהם בלי תנועה, גוסט, נרד. ותמיד ככה, אם בא שני שבעים בסוף המילה, שאחריהם אין שום תנועה, אז שניהם שבע נע, אין תנועה. אבל מצאנו במקום, ברות, פרק ב' י"ט, שמה יש, נעמי שואלת את רות, איפה ליגת? איפה ליגת? הייתי מלקטת. אז שמה כתוב ליגת ט', תחת ט', יש שבע, תחת תו יש שבע. שמה לא יכולים להגיד לגת. שמה זה שני אותיות דומות. תת ותו, זה אותו מבטא. כמעט אותו מבטא. ולכן, מה צריך? כדי שאם אנחנו נגיד שצריך לבטא שניים שבנה, אז איך יש לגת? אין, אי אפשר לבטא. תו, כבר לא מתבטא. כדי שתהיה התו מתבטאת, אז מה מוכרחים לעשות? מוכרחים להניע את שבע שתחת תת, לגתת, לגתת, לגתת. שבכן כזה, גם תת מתבטאת, גם תו. אבל אם נגיד בשבנה, לגתת, אין תו זה מתבטלת. ולכן אתה רגיד להניע את שבע שתחת תת, לגתת. לגתת, זה נכון. בשמע ישראל, אדם צריך להשמיע לאוזניו. לכתחילה צריך להשמיע לאוזניו. ואם לא ישמע לאוזניו, בדיעבד יצא. יש פה הרבה חיסרון בשמע ישראל שקרה, שבדיעבד יצא, בדיעבד. וזה לא טוב שאדם יקיים מצוות עשה דאורייתא בדיעבד, צריך לכוון, צריך לעשות את זה כמו שצריך. בהידור כמה שיכול. ולכן גם מה שנוהגים שמגיעים להערה אף השם אומרים בקול נמוך, ישבנו לכם פנים תרם לכם מתרדם לעבודם אלוהים אחרים מתרדם להם בהערה אף השם, משם מתחילים להגיד בקול נמוך עד מסמתם. למה אומרים נמוך? כמו שזה יש כללה. לא יודעים להרים קול. אבל צריך לדעת שלפחות צריך להצמיע לאוזניים. לא שיגיד בלחש כזה שיהיה אפשר לשמוע. צריך להצמיע לאוזניו. וכן, בפסוק ברוך שם כבוד, ברוך שם כבוד, מהכבוד העולם בעת, שמה גם כן אומרים בלחש. אבל אומר הרבי ישעיהו, שאף על פי שצריך להגיד בלחש, זה לחש, הכוונה, שלא ישמיע לאוזניים אחרים, אבל לאוזניו צריך להשמיע. ברוך שם כבוד מלכותנו בעת, צריך להשמיע לאוזניו, ולא יגיד בקול כפלחש שלא שומע, אלא ישמע מה שאומר.